לילה, ולהקת הטיילנים המצויים מתכוננת לשינה לאחר יום ארוך בטבע. הטקטקנית מסווה את עצמה מפני טורפים, הרבצן משמיע את קולות הזיווג שלו, ולאייפונית נפיצת המסך אסטרטגיית הישרדות מיוחדת. היא מתחזה לארנב. לפתע, רעש סכנה נשמע באזור. זה כנראה פולש זר ומאיים. ראו איך הלהקה מתכוננת למצב הגנה מיידי. הרבצן מקריב את עצמו לטובת צאצאיו, אך מדובר בחיה שהוא אינו מכיר. אם הלהקה מבינה כי אין לה ברירה, ובעצם היא זכר העד. היא ניגשת לאט לאט אל הגורם המאיים. רגעי, מה עוברים על חברי הלהקה? האם זוהי חיה טורפת, או שזהו מלון רסי ארץ ישראלי? זה עכבר. זה היה עכבר, הניזון משאריות מזון שהשאירו בני האדם. השלכת פסולת אורגנית אינה מועילה לטבע, ולמעשה היא מזיקה. קחו איתכם את שאריות האוכל, או זרקו מזון בשטח אך ורק בפח סגור. הורידו את האפליקציית בשביל הטבע, ועזרו לנו לשמור על טבע נקי.